הרבנים היקרים, קהל קדוש, אנחנו שבוע יקר מאוד השבוע הזה, שבוע שישי של ימי השובבים. ידוע שבשנה מעוברת, זה היה עיקרו בשנה מעוברת, כמו שכתב מרן הבית יוסף בספרו מגיד משרים, כך כתב גם רבנו הארי בכמה מספריו, שהימים האלה מפרשת שמות עד פרשת תצווה בשנה מעוברת יש בהם תיקון גדול לאדם שיכול לתקן את כל העוונות שעשה, אם בגלגול הזה, אם בגלגולים שעברו ואם מיום שנברא העולם ועד עכשיו, ואפילו חטאו של אדם הראשון לכל אדם חינם לתקן על ידי הימים הללו. ואם כן, במה מתקנים? לא ביקשו מאיתנו לא תעניות ולא תעני דיבור, אלא לשמור את הפה, לא לדבר דברים אסורים, ולהיות עוסקים בתורה בכל רגע ורגע. הנה, קיבלנו בשבת האחרונה את התורה הקדושה, עשרת הדיברות, והתורה התחילה כעת, התחילה לפרש את ההלכות. עד כאן היה לנו מעט מצוות, היה בפרשת מלך לך, שם היה מצוות מילה, לפני כן היה פריה ורבייה, אחר כך בפרשת בו מצוות הפסח, חוקות הפסח, יש שם איזה 17 מצוות עשה ולא תעשה, אבל עיקר המצוות עוד מעט אנחנו נקרא, אבל לפני כן, אתה רואה, לפני שהתורה מתחילה לפרט מה היא אומרת, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. כלומר, דרך ארץ קדמה לתורה. אדם לא יכול ללמוד תורה כשיש בידו גזל, כשיש בידו אשק שכר שכיר, לא שילם כסף במועדו, זה לא שווה, כמעט חס ושלום, התורה שלו לא הולכת לקדושה. כבר כתב רבנו הארי על הפסוק, ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקיי ותישא בריתי על פיך. אומר שמי שעושה עוונות ואחר כך הולך ללמוד תורה, התורה שלו כולה הולכת לסתרה אחריו. כי אדרבה, יצר הרע שולח אותו ללמוד תורה כדי לנק מהתורה שלו. די, אני מבקש להפסיק לעשות פה הקפות. היום לא שמחת תורה, אנחנו פרשת משפטים. ברוך הבא. אז אם כן, צריך לדעת שאנחנו צריכים לשמור שהמעשים שלנו יהיו טובים, יהיו נכונים. יש הגאון חידה כותב על הסמיכות של הפרשה שעברה עם הפרשה הזאת, ולא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערוותך עליו, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אומר, היה מעשה עם הריף. הריף היה לפני 900 שנה, עוד לפני הרמב״ם. הריף היה 900 שנה כבר, רבי יצחק אלפסי עליו השלום. הוא ראשון הראשונים, הראשונים, הרשב"א, הרמב"ן, הרמב"ם וכולי, הוא היה הראשון שבהם. הוא היה איתו מעשה שכשהיה בחור היה חולה. והיה סובל מדי פעם כאבים וכל מיני בעיות אחרות, והרופאים אמרו לו שהרפואה שלו, נו, מה יהיה היום? נו, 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 די, באנו ללמוד. אתם רוצים לשתות, בבקשה נעשה הפסקה, אין לי בעיה. אז באו, הוא חלה, ולא, והרופאים אמרו לו שהוא צריך להתעמל, כמו שכתב הרמב״ם, להפעיל את הגוף.
אז שלחו אותו לאיזה בית מרחץ, ששם יש בנן שהוא בקי בהילוץ עצמות, ויעשה לו שם, יש שם איזה ספסל מיוחד שמשכיבים את האדם ומורחים אותו ומרקים את גופו. במשך חודש שלם עבר שם טיפולים, הריף עליו השלום. דיינים נעשה דיין של העיר, הוא היה גדול הדור, שמו היה בכל העולם, עוד לפני רבני אשכנז. והיה התברר שהמרחץ היה מוזכר על ידי בעל הבית לאיזה מישהו, גם מפעיל שלו, והמפעיל כנראה לא עמד בתשלומים, והוא טבע אותו לדין, איפה? אצל הריף. והתביעה הייתה להוציא ממנו את המרחץ ולהעביר את זה למישהו אחר, או לסגור אותו. ואמר הריף שהוא לא מוכן לדון בנושא הזה. שלח אותם לעיר אחרת. שאלו אותו למה? הרב לא יכול לטפל בנושא הזה. אמר להם, אני יכול גם יכול, אבל כיוון שאני נהניתי מהמרחץ הזה והתרפאתי על ידו, אני מפחד שמאני אפסוק הלכה נגד המרחץ ויצטרך המרחץ להיסגר בגללי, ואז נמצא שאני לא משיב טובה תחת טובה. לכן למצד שני אולי אני אפסוק לטובה, אז זה יהיה כאילו אני מתה את המשפט, והתורה אמרה לא תתה משפט. לכן אני לא רוצה לדון בנושא הזה. אומר הגאון חידה, תראה קל וחומר, ומה אבנים, הרי מאיפה למד את זה הריף? זה שאמר הריף, ולא תעלה במעלות על מזבחי. ידוע שהכהן היה הולך עם מכנסיים ועליו לובש חלוק, זה כותונת, והיה עולה על המזבח. למה התורה אומרת אסור לשים מדרגות במזבח? היה כבש. כבש זה משטח חלק, משופע, שעליו היה עולה. לא תעלה, למה? התורה אומרת שאם ישים מדרגות, שהוא מרים רגל ומוריד רגל, נתגלה הבשר שלו. לא החסה שלו בערבה, אבל הבשר של הרגל. לא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערוותך עליו. זאת אומרת, הבשר ייראה. זאת אומרת, ומה על האבנים של המזבח התורה חסה ואמרה, תיזהר בכבודם. מזבח שאנחנו מקריבים עליו קורבנות, איך אתה עולה עליו במעלות? על אחת כמה וכמה אדם, בשר ודם, שאתה צריך להיזהר בכבודו, אם כבוד חברך, חביב עליך כשלך. אז כמה אדם צריך ללמוד מוסר, לפני שבא ללמוד תורה, צריך ללמוד מוסר. כמו שכותב הגאון חידה, שאדם בלי לימוד מוסר לא שווה, התורה שלו לא שווה כלום. מביא שם, תראו בספרו שם הגדולים, על ספר ראשית חוכמה, כותב, הספר הזה יקר וקדוש מאוד, ואין ספק מי שילמד בו יתנוצץ בו רוח הקודש. הוא כותב ואומר, וכך היה מעשה שגדול אחד בדורו, שהיה גדול לדור, מי זה? מרשן, רבנו שלמה לוריא, שהיה סוחר, תלמיד חכם אחד זקן, שכל יום היה צריך החכם הזה בבוקר, אחרי תפילת שחרית, היה עומד הרב מרשן, גדול הדור, עטוף בטלית על ראשו, עם התפילין בראשו, ומתכופף לפניו, והוא אומר לו דברי מוסר משך חצי שעה כל יום, והיה מוריד דמעות, והיה מוכיח אותו, והיה משלם לו כסף. זאת אומרת, אם גדול הדור כמו מרשן מינה לעצמו
מישהו שייתן לו מוסר. כמה אדם צריך להחזיק במוסר וללמוד מוסר, לדעת מה אני צריך לתקן, מה לא בסדר אצלי. ולכן האדם כמה צריך להיזהר בזה. לכן תקנו שקודם שאדם יושב ילמד, יעיין בספר מוסר, ואחרי זה ילמד. כמו שכתוב, באין מוסר יפרע עם, חס ושלום, אם אין מי שמוכיח. אז כל אחד עושה מה שהוא רוצה. ואנשים, אין מי שמוכיח, אז הגמרא אומרת, חס ושלום, כך חמור לעתיד לבוא. אומר הקדוש ברוך הוא ליחזקאל הנביא, והטווית טעם על מצחות האנשים האלה. מה זה טעם? עוד טעם, טווית טעם. היום אומרים לזה תמיד, אבל זה לא. הכוונה של הפסוק, עוד טעם. מראה אומרת, על כל אחד יכתוב, אחד תחיה, השני חס ושלום להפך. רוצים לכם. שואלת את מראה, ולמה? למה צריך לכתוב על, על מי ומה? ישיבה הגמרא שאלה שהם צדיקים, אפילו שהם צדיקים, הקדוש ברוך הוא מבקש, עשה שלום, שילכו לעולמם. שואלת הגמרא למה? למה ילכו לעולמם? ישיבה הגמרא מפני שראו אחרים עושים עוונות ולא הוכיחו אותם. כך מידת הדין טוענת נגדם, שעשו עוונות ולא הוכיחו. מי שרואה, מי שעושה עבירה ולא מוכיח, עבירה נקראת על שמו. מאיפה למדנו? תראו לכם, מי לנו גדול ממשה רבנו עליו השלום. משה רבנו, עטרת ראשנו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, עלי הנהר העברים הזה, יען לא אמנתם בי להקדישני במה מריבת קדש מדבר צין. מה זה לא אמנתם בי? מי זה? הוא אלא הוא ואהרון. שואלת הגמרא, הרי אהרון לא היה שם בעסק הזה. מי שהיה, זה היה משה רבנו. הוא היכה את הסלע. אהרון היה לידו. אהרון לא עשה שום דבר. מי שהיכה את הסלע זה משה רבן. כתוב לפעמים של פסוק, ויעק את הסלע במטהו פעמיים. מכאן, משיבה הגמרא, שנפרעים לשותף לעבירה כעושה עבירה עצמה. כיוון שאהרון היה איתו ולא מחה, ולא אמר למשה, לא אל תכה את הסלע. הקדוש ברוך הוא אמר לדבר, דבר אל הסלע. בגלל זה נתפס אהרון. תראו כמה חמור, כמה צריך האדם להיזהר שלא לבוא לידי איזה עוון ושלא להוכיח. אז אומר, טווית הטעם, שואלת הגמרא, הלא ידוע לצדיקים שאם הם יוכיחו, לא ישמעו אותם. הנה, כמו שהיום אנחנו יודעים, אם אתה רואה איזה אדם מחלל שבת, אותו רואה אדם, אפילו מדבר בבית הכנסת, אני לא יכול להוכיח אותו. לא, מקסימום אתה יכול לשתוק, עד שהוא ישתוק. וגם זה יכול להיות שיבוא לידי ליצנות. היום בעוונות הרבים אין מי שיכול להוכיח. קשה מאוד. וכל הצרות באות בגלל זה. כשאתה רואה כל מיני אסונות, כל מיני עניינים, שלא נהגים בקדושה בבית הכנסת. וכאן, המקום הזה, אפילו שהוא מקום ערי, חניון, זה בית הכנסת. זה מקום שנקבע לבית מדרש. כרגע, נכון להיום, מתפללים פה, לומדים פה תורה, אז יש פה קדושה, תחיזר. בפרט בפני קהל ועדה, שיש מניין, אז שכינה שורה. כל מקום שיש עשרה, שכינה שורה שם, תחזירו. אז אם כן, מה עושה שלא שומעים? מה משיבה הגמרא? אומר להם הקדוש ברוך הוא, לפנה, גלוי וידוע לפניך, שאם היו מוכיחים אותם, לא היו שומעים להם. אומר, לפניי גלוי, לפניהם מגלוי,
אתה לא יכול לדעת אף פעם. יכול להיות שבן אדם שאתה תוכיח אותו, אם תדע להוכיח אותו יפה בדרך ארץ, בדרך של כבוד, חבק אותו ותסביר לו, ישמע לך, ואז יבוא, ואחרי זה יהיה הוא בעצמו בבית המדרש. ראינו כמה אפילו תלמידי חכמים שהיו בעבר שלהם, היו אנשים רחוקים מתורה. היו רחוקים מתורה, וכיוון שבאו לפני חכמים וכדומה וישבו למדו תורה והחכם דיבר איתם, אז נעשו בני תורה, ואחרי זה זכו והרביצו תורה ברבים. יש הרבה עובדות עם כמה וכמה כאלה. לכן מגלנו גדול מרבי עקיבא בן יוסף, שהיה אומר, מי ייתן לי תמיד חכם ואנשכנו כחמור. ואחר כך היה דורש כתרי אותיות, עמיד 24,000 תלמידים מישראל היה מלמד אותם תורה. תראה מי אלה החמישה שאחר כך הסמיך אותם, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר בן שמוע ורבי יוסף, ושומרים רבי נחמיה גם, עליו השלום. אז מכאן אדם ילמד מה אדם יכול לזכות על ידי תוכחה. זה שאמר הרב חידה, שהיה רבי שלמה לוריא מביא מוכיח אצלו, והיה מוכיח אותו. יום אחד היה מעשה איתו, ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם אשר כל הבריאה בדברו. אחרי שסיים את דברי המוסר, שאל אותו הרשן את זה שנותן לו מוסר, הזקן. אמר לו, סיימת? אמר כן. אמר, אתה מעלת בתפקידך היום. הרשן היה תקיף, היה דבר עכשיו. מעלת בתפקידך? אמר לו, למה? אמר לו, היום אני באתי מאוחר לבית הכנסת. הגעתי סמוך לברוך שאמר. למה לא הוכחת אותי על זה? הרי אתה ממונה לבדוק מה אני עושה, מה שאני לא בסדר, אתה צריך להגיד לי. למה לא הוכחת אותי? אמר לו הרב, ואיך אני הוכיח את כבודו? אני ראיתי שכבודו הגיע שם, נכון, סמוך לברוך שאמר, אבל היה איתך, בא איתך, רבנו תם, ליווה אותך ובא איתך לבית הכנסת. רבנו תם נפטר כבר, בעל היה תוספות, היה איפה? 900 שנה, והם היו הרשאל היה לפני 500 שנה, 400 שנה ביניהם הבדל. אמר לו, הרשאל חשב, אמר נכון, צודק, אני, למה איחרתי לבית הכנסת? חשבתי ללמוד, היה יושב, הרבה פעמים היה יושב, תראה בכמה מקומות הוא כותב, בירם של שלמה, גם בפרט בבבא מציעה ועוד. ונתחדש לי הדבר הזה על ידי נר מצווה ותורה אור. כשדלקתי נר, אז לא היה חשמל נר, אז היו מדליקים נרות. הדליק נר והיה בו מעט שמן לחצי שעה בלבד. ונעשה לו נס, והשמן דלק כל היום, כל הלילה. נשארתי ער עד הבוקר, ובאו לי הרבה חידושי תורה וכתבתי אותם. כך הוא כותב, גם ביבמות, גם בהקדמה לבבא מציעה, ועוד כמה מסכתות, כותב הים של שלמה, כותב אותו דבר. תראה לך איזה היה איש קדוש ונורא, משהו מבהיל. אז הוא אמר לו, אני הייתי יושב לומד, והיה קושייה על רבנו תם, על דברי רבנו תם, לא היו מובנים. וטרחתי, ופתחתי עוד מסכתות ועוד, והשבתי את דברי רבנו תם וכתבתי אותם על ספר. ואחרי זה ראיתי שהגיע הזמן התפילה ורצתי, באתי. אומר אז עכשיו, ורבנו תם ליווה אותו בגלל שהוא כתב את החידושים וישב את דבריו, ליווה אותו. כמו שראינו בגמרא, רבנה אמר תתי לי
שכאשר ייפטר, יצא רב ששת, עוזרי מזריה, יצא לקראתו. כך גם כן הרשן עצמו כותב. כותב, הוא יודע שכשהוא ייפטר מהעולם, יצא לקראתו ראשי. על שהייתי מציל אותו מבין שני עריות, הם בעלי התוספות שהיו מקשים עליו קושיות חמורות מאוד, והוא היה מטרץ את הקושיות האלה. אז כאן ראינו שמי שלומד תורה ישמע וזוכה ליישב איזה דבר של איזה גדול, אותו גדול בשעה פטירתו בא אליו לקבל את פניו. אבל מפה ראינו את הגודל של התוכחה. אמרנו הרשעד, אבל בכל זאת, אני אחרתי לבית הכנסת, היה לך להוכיח אותי, למה לא הוכחת אותי? אז אומר הרב חידמי, כאן תלמד כמה אדם צריך להיות, ללמוד מוסר, שיהיה לו מוכיחים, שיקח לו אדם מוכיח שלא נושא פנים, שיוכיח אותו, כמו שכתב הרב אורחות צדיקים, אהב את המוכיחים, הוסנה את החנפים. יש אדם שאומר לך, אתה צדיק, צדיק שלי, צדיק, צדיק. דברים בטלים, מראה בנידה בדף למד, מראה לא אומר, למה הוא בר דומה במאימו? לפנקס מקופל, ראשו במרכב, והקובותיו מקופלות וכו'. והגמרא ממשיכה, ואין לך ימים שאדם שרוי בהם בטובה כמו אותם ימים. הוא בא במאי אמו, בשעה שיוצא, ומלאב שמה יושב ולמדו תורה. לפי זה כותב הרמ"ק, שהרבה פעמים כשאדם לומד תורה, נראה לו שהוא ראה את זה באיזה מקום, הוא חידש את זה כבר באיזה מקום. או לפעמים יש איזה, בא לו איזה תירוץ, זה שלומדים חברים, והוא מוצא איזה תירוץ, אומר, אני בא לי, והוא חושב שהוא מוציא את זה. לא נכון. זה מה שהמלאך לימד אותו שהיה בבטן אמו, הוא נזכר ממנו עכשיו, ואז הוא אומר אותו. כך הביאו המפרשים בגמרא. אז, ומה הוא אומר לו שם? שעה שמוציא אותו, משמיע אותו, שתקיים את כל התורה כולה. אני פעם הייתי, כשהייתי עוד אברך צעיר והרעיה הלכה ללדת, אז הייתי קורא תהילים שם בחוץ. ישב לידי איזה תלמיד חכם אחד, גם הוא היה לו, אשתו הייתה צריכה ללדת. אז בשעה שמע את הצעקה של היולדות ואת הקול של התינוק, אתה שומע אותו פתאום, הוא אומר, שים לב, עכשיו משביעים אותו, משביעים אותו, עכשיו משביעים אותו. אדם צריך לדעת, זה הרגע שהוא יוצא, הילד יוצא מבטן אמו, המשפיעים אותו, יהיה צדיק ואל תהיה רשע. אדם נאמר, כלך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון, זה פסוק. אז אומר, משפיעים אותו. ומה משפיעים אותו? אהיה צדיק ואל תהיה רשע. ומה ההמשך? שימו לב מה כתוב שם. ואפילו כל העולם אומר לך, אתה צדיק, אתה תהיה בעיניך כרשע. אל תחליט שאתה צדיק. אם אתה מחליט שאתה צדיק, זה גמרנו, זה אבוד. אני כל הזמן צריך להיות ירא שמיים ולפחד, אולי אני לא מקיים את דברי התורה כמו שצריך. זה המעלה של האדם. אפילו שאומרים לו, יהיה צדיק, אל תאמין, כמו שאמרו רבותינו, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. אין אדם שיכול להגיד אין לי יצרה, עד זיבולה בתרעיתה יש עדיין מה להוכיח, יש עדיין מה לדבר. אז מכאן ראינו רבותיי כמה מעלה של אדם שלומד מוסר ואוהב לשמוע ביקורת ומתקן את דרכיו, ותמיד עולה, לא נשאר באותה מדרגה. וכתוב, כי הולך האדם אל בית עולמו. למה אמר הולך? תראה בהפטרה של פרשת בעלותך, היא גם הפטרה של חנוכה.
ואני ושמחי בציון. מה כתוב שם? ויראני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני המלאך, ואמר לו, נותן לך מהלכים בין העומדים האלה. מי זה העומדים? העומדים זה המלאכים. אומרים רבותינו, המלאך אלו לא שכר ולא עונש, לא יצר רע ולא יצר טוב, לא עולם הזה ולא עולם הבא. אלו לא טוב ולא רע, הוא ממונה לבצע פקודות מלמעלה. אין לו שכר על זה, והוא לא מתקדם, הוא תמיד עומד באותה מדרגה. אבל האדם נקרא הולך. אם הוא לא הולך קדימה, אז הוא הלך אחורה. ולכן כל יום אדם צריך לחשוב, מה עשיתי היום הזה שהולך לישון? מראה את החושבנה, בעל חשבון, לעשות חשבון. מה למדתי היום? איזה מצווה קיימתי? קיימתי אותה כהלכה? למדתי שולחן ערוך? עשיתי אותה לפי מה שצריך לעשות? קיימתי אותה כפי שציווני בוראי? ואז ויחשוב מה אני צריך לשפר, מה אני צריך לתקן, איפה הייתי לא בסדר. וזה נקרא מראה לחושבנה. כך כותב רבי חיים ויטל, הוא אומר, על ידי זה יזכה לעולם הבא. ככה לא, כל אחד חושב שיש לו עולם הבא בטוח, ואיזה הוא בן עולם הבא, וואי וואי. וכותב הרב ראשית חוכמה, הוא אומר, בחודש אלול שנת שין למד, כמה עבר מאז? 452 שנה. לפני 452 שנה. אני הייתי ישן בלילה, הוא כותב, וראיתי בחלומי חכם אחד גדול פה מאנשי צפת, שהיה קדוש מאוד, חכם גדול בתורה, ואמר לו, והוא מלפני כמה חודשים, הוא כותב, הוא נפטר. כפי מה שנראה, זה היה הרמק, הם היו אותה נשמה. הרב חידה כותב בספרו שם הגדולים, שהיו, היה אליעזר עבד אברהם. מה נקרא? דמשק אליעזר, השם שהיה דולה ומשקה מתורת רבו לאחרים. אליעזר עבד אברהם, אמר לו לבן, בו ברוך השם, מכאן שיצא מכלל ארור ונהיה ברוך. אחר כך נפטר אליעזר, בא בגלגול, הכותב הרב חידה, בגלגול של בניהו בן יהוידע. תראו איזו נשמה, בניהו בן יהוידע, בן ישחי, רב פעלים, מקפציאל, הוא היכה את שני אריאל מואב. מה הגמרא אומרת עליו, איזה גדול בתורה היה, באותו דור, לא היה כמו. הגמרא אומרת, לא מבית ראשון ולא מבית שני, לא היה כמו. והוא, אחרי זה מה היה? הוא הרג את יואב בן צרויה, אפילו שהוא היה חייב מיתה, הוא לא הרג אותו, בא בגלגול של זכריה בן יהוידע. ויואש, שהוא יואב, איך יואש, שין ובית מתחלפות בעד בש, יואש המלך ציפה להרוג אותו, לזכריה. ואז, אחרי שנפטר זכריה, באה נשמתו בשמעיה ואבטליון, לכן היו גרים, שמעיה ואבטליון. שמעיה ואבטליון, אומר הרב חידה, הם באו בנשמת הרמ"ק והרב ראשית חוכמה, הרמ"ק רבנו משה קורדבירו והראשית חוכמה רבי אליהו דוידש, שני קדושי העליון. שניהם היו גדולים בצפת, ענקים שבענקים. שניהם נפטרו בעוונות הרבים בגיל צעיר. הרמ"ק נפטר בין 42 שנים, 47 אולי, 47. והראשית חוכמה 52. נפטר בחברון, הוא קבור בחברון. הרמ"ק בצפת. והיה הרמ"ק בא אליו בחלום ואמר לו, תדע, כמה שתחשוב ותדע שיש דין למעלה,
עדיין לא תגיע לקצה התכלית של מעט מן המעט מהדין שיש בשמיים שם למעלה. תראו מה זה, כמה מדקדקים עם האדם, מבהיל הרעיון. ספר חסידים כותב בסימן מלבן, שם דבר נורא. כותב, מעשה היה באחד, אחר שראה, חכם אחד ראה בחלום לאיזה מישהו שדנים אותו בשמיים. ודנים אותו על איזה עניין, מה זה היה שם, לא זוכר כרגע. הוא שאל אותו, הרי עבר כבר 12 חודש מזמן, והמשפט זה רק 12 חודש. אמר לו, כן, 12 חודש ראשונים דנים על עבירות חמורות של דאורייתא מפורסמות, כמו בעשרת הדיברות, או יהרג ואל יעבור וכדומה. אבל אחר כך מדקדקים בכל מיני דברים קטנים גם. אז כמה אדם צריך ללמוד מוסר, להכין את עצמו כדבעי, לעבוד את השם, עבודה אמיתית. זה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. ואלה המשפטים, זה אומר עוד קלוס, והביא אותו רבי שמעון בר יוחאי בזוהר. ואילן דיניה די תסתר כל המהון. מה הדינים? תשמעו, אני אתן לכם כמה מעט מן המעט כדי לטעום משהו מהפרשה שלנו. לכאורה מי שקורא לא מבין. הפרשה הזו מדברת בזמן שהיה סנהדרין. היום אין לנו לא עבד עברי ולא עבד כנעני. לא ארבעה שומרים כמעט, כמעט ואין. יש עדיין דין של ארבעה שומרים, אבל איפה תמצא שדנים לפי דין תורה אחד מאלף, שניים מרבבה? אולי. אבל מה העניין של כל המצוות האלה? אומר הזוהר הקדוש, עבד עברי, האדם צריך לדעת שהוא עבד של הקדוש ברוך הוא, עברי שעובר, כל החיים עוברים. ימיו, אנוש כחציר ימיו, ימיו כצל עובר. ואז, מה זה צל עובר? תורה אומרת, לא צל של עץ ולא צל של כותל, אלא צל של עוף הפורח באוויר, צל עובר. פתאום אתה רואה איזה עוף טס מעליך, עושה צל, אבל היה צל שנייה אחת, נעלם. ככה החיים, ימיו כצל עובר. אחר כך, שש שנים יעבוד. אומר שש שנים, 60 שנה, אדם יעבוד. אבל אחרי 60, שבעית הצל החופשי הנה, שם ילמד תורה, להכין את עצמו לעולם הבא. או שש שנים, שש ימים בשבוע יש לנו מלאכה, שבת זה קודש ללימוד תורה. לא רק סעודות וכל מיני שירים וטיולים ושינה, אדם מאבד את הזמן שלו בשינה, נורא ואיום. תראה, רב ראשית חוכמה בשער הקדושה, פרק ט"ו, שם הוא כותב, שאסור לאדם להרבות באכילה וגם לא בשבת. הוא אומר, מי שאוכל, היה עליו השלום ראש הישיבה רבי עזרא עתיר, היה אומר לנו, מי שבשבת אחרי חמין לא מסוגל ללמוד נתיבות המשפט ולהקשות קושייה ולתרץ תירוץ, זה לא נקרא בן תורה. בן תורה שבשבת קודש, אחרי שאתה אוכל חמין, אתה יכול ללמוד קושיות הכי קשות ולתרץ אותן. שזה שאדם נשמה יתרה בשבת, שיעמול בתורה. בקיצור, אשר שנים יעבוד, ושבית יצא לחופשי הנה. אחר כך מה אמר? חמכור איש את ביתו לעמה. מי זה? יש היום מכירת בנות לשפחה? איפה יש? אלא אומר, חמכור איש, דא קודשא בריחו, הקדוש ברוך הוא נקרא איש, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו. את ביתו זה הנשמה, לעמה באה לפה לעולם הזה. לא תצא כצאת העבדים. הקדוש ברוך הוא אומר, בבקשה,
בבקשה מכם, שהנשמה עולה למעלה, לא תצא כמו אבן. אורו ישנים, אומר לא תצא כצאת העבדים, תצא עם משהו ביד, עם דברי תורה. אחר כך הביא שמה, אני מקצר, שאני רואה שאתם עייפים מאוד, היה לכם מושען הרבה ושבועות ביחד. אז יש אחרי זה, יש ארבעה שומרים. מה זה ארבעה שומרים? תשמעו איזה ביור חזור מבאר, ארבעה שומרים. אומר הידוע, תשאל כל ילד, יגיד לך מה זה ארבעה שומרים, שומר חינם, שומר שכר, סוחר ושואל. אומר תדע, שומר חינם, פטור מגניבה ואבדה וחייב בפשיעה. שומר חינם זה שלומד תורה, ולא בשביל שכר, לא בשביל לקבל ברכה. רוצה לעשות את רצון הבורא. אומר השם, כאשר ציווני השם אלוהי, לעשות תחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. זה נקרא שומר חינם. שהוא מגיע למעלה, פטור מגניבה, מאבדה, וחייב רק בפשיעה. אחריו יש שומר שכר. מה זה שומר שכר? הוא מחפש מצווה. המצווה הזאת מאריך עליה ימים. המצווה השנייה זוכה שהוא בן עולם הבא. מצווה שלישית יש לו שכר טוב בעולם הזה. אלו דברים שאדם אוכל מפירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. זה נקרא שומר שכר, הוא רוצה שכר עבור המצווה. זה חייב בגניבה ואבדה. אם יצר הרע גנב אותו, איזה יום אחד פיתה אותו, או איבד ממנו איזה דקה או איזה שעה או חצי שעה, חייב. סוחר, מה זה סוחר? אומר זה אחד שמסכן לא יכול ללמוד תורה. או שאין לו שכל מספיק, או שאין לו זמן ללמוד תורה, או שהוא בעל ייסורים לא עליכם. זה נקרא סוחר. מה הוא עושה? הוא לוקח תמיד חכם, אומר לו, תשמע, תלמד תורה גם בשבילי, אני אשלם לך כל חודש סכום מסוים, והתורה שאתה תלמד, יהיה לי חלק בתורה הזאת. זה מה דינו? אומר, חייב בגניבה ואבדה. כמו דין, שומר שכר, אותו דין. אחר כך יש עוד יותר קשה. מדרגה רביעית זה שואל. שואל, הוא כל הזמן עושה, אומר רגע, נכון, הוא נגיד, למד שנה אחת, למד כל השנה הגמרא, ולמד את השולחן ערוך, נגיד ציין את השולחן ערוך, עכשיו על חשבון זה, הולך, מטייל, נוסע לאמריקה, נוסע למונטווידאו, נוסע למקסיקו, נוסע, יודע לאן, אוכל, שותה, זולל, כל הזמן במסעדות, ראה אותו בכל חתונה, רוקד על כמה חתונות ביחד, אין אירוע שאתה לא תראה אותו שם. מכל מקום, איך הגמרא אומרת, מרקד בקובה. מרקד בכל מיני מקומות. זה שואל, מה הוא עושה? הוא אומר, תראה, אני עשיתי, למדתי כך וכך שנים, עכשיו אני יכול, אני משאיל מהשם יתברך זמן, שייתן לי אחר כך, בשביל שאני אוכל לקיים עוד מצוות. אז הוא שואל. זאת אומרת, זה מצבו הכי קשה, חייב באונסים. אפילו אם נאנס, גם כשהוא נאנוס ולא יכול ללמוד תורה, מענישים אותו על זה. איך? תראה, אדם נאמר, לאמרה הגמרא, צינים פחיים בדרך עיקש. מה נחכה מנה? כתבו המפרשים. אדם שהיה צריך לשמור את עצמו מהקור, לבוש טוב, לשים צעיף, לשמור. או יש מגפה לא עליכם, צריך לשמור ברחק, לשמור לשים מסכה, ולא שם, לא שם. ואחר כך נדבק, נדבק, עכשיו לא יכול להתפלל, בבידוד. אז איזה שבוע, שבועיים, אין ברכו, אין קיעת התורה, אין ברכת כהנים, אין, אני יודע מה, שם מרחם, אין בניין, אין קדושה, אין אמינים.
אומר אנדרוס, היה באונסים. למה? הוא הביא את עצמו לדקה. זה ערום ראה רעה ונסתר, אבל פתאים עברו ונענשו. ערום, אדם שיש לו שכל, רואה, יש מגפה, שומר את עצמו. אבל הפתי הולך איפה שיש מגפה ואומר אין מגפה. ואז עובר ונענש. דנים אותו. דנים אותו. אותו הדבר עם חס ושלום, קרה מקרה והלך לעולמו. זה לא בידי השמיים, זה בידי אדם. זה בידי אדם. הוא אחרי, הוא צריך היה לשמור את עצמו. כמיני. זה כמו מאבד עצמו לדעת, חס ושלום, שמצילם. אחרי, אומר, הבא התורה להזהיר אותך. הרי זה אומר, כתוב, כי תן איש את רעהו, חמור או שור עושה, ונגנב, כתוב שם, ונגנב, אין רואה. יש פה חומש? חומש? חומש שמות, תמיד החומש. הוא אומר, כי תן איש את רעהו, שכוח. איש זה הקדוש ברוך הוא, כמו שלמדנו, השם איש מלחמה. זקן המצוות. איש את רעהו. רעהו זה אתה. רעך ורע אביך אל תעזור. חמור או שור עושה. מה פירוש? הוא אומר, מדובר פה ברב שמלמד תורה. ובא לו תלמיד, שהתלמיד הוא חומרי. כמו חוץ מכבודכם, חמור. טוב, מוליך אותו כאן, הוא הולך שם. מה שאתה תיישר, עד שלא תקה אותו כמה מכות, לא ישבע לך. וגם זה ספק. חמור או שור עושה. שור זה תקיף. נוגח. ונתן לך לשמור עליו. אמר הקדוש ברוך הוא, חכם, יש לך תלמיד, אחד זה כמו חמור, זה כמו שור. ויש אחד תמים, סתמים, תם כזה, סכן, נבך. סתם לך לשמור אותו. מת או נשבר או נשבע. אין רואה. הוא מת, בא יצר הרע והחטא אותו. או נשבר, האדם הזה נחשב באיזה עבירה. או נשבע, יצר הרע לקח אותו. אתה יודע למה? אומר בשמעון, אין רואה. החכם לא שם לב עליו. לא השגיח עליו, לא הזהיר אותו. בגלל זה קרה לו כל זה. מה יהיה? שבועת השם תהיה בן שלהם, אם לא שלח ידו, מבדכת רעב. ומכאן אדם ילמד מוסר, כמה חובה עלינו לשמור גם על חברינו, על כל יהודי ויהודי, שילך בדרך השם. אחר כך יש, נתן לחברו כסף או כלים לשמור וגונב מבית האיש. כסף זה נחשפה וגם קלטה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו נשמה שהיא נחשפת השם יתברך. היא רוצה להידבק בקדוש ברוך הוא. או כלים, כל אחד יש לו עסק ראשונו. אחד מבין בבנקים, אחד מבין במחשבים, אחד מבין בעסקים, אחד מבין בכל מיני מסחר וכדומה. הוא כלים לשמור, נתנו לשמור עליו. וקרה מה שקרה וגונה מבית האיש. ובא מישהו, החטיא אותו, והוא לקח אותו מהשיעור תורה, לקח אותו למקום לא עבודת השם. שבועת השם תהיה בן שלהם. זכור שנשבע לקיים את המצוות ולשמור על כל אחד ואחד מישראל. אנחנו, כל ישראל ערבים זה לזה. צריכים לשמור אחד על השני שיעבדו את השם. אספר לכם מעשה קטן, ככה. אבל בתנאי שתשמרו, אתם יכולים לשמור, להיות ערים? כן? אם אתה מחייך, זה בסדר. היה, אני מספר לכם מעשה,
לפני, זה לפני תפשיד מן, יש כבר 40 וכמה שנים מהמעשה הזה. הייתי אברך צעיר לרבנים בישיבה, מינו אותי להיות משגיח בישיבה קטנה. זה היה קשה מאוד. למה? תלמידים שם לא היה פנימיה, אקסטרני, אז הולכים הביתה. שם היה מין מחלה כזאת, שאפילו בצהריים גומרים את השיעור אצל הרב, אוכלים איזה משהו במסעדה של הישיבה, ורצים הביתה. כל אחד, כי הישיבה נמצאת באזור גאולה, אז כל אחד, אחד גר בבוכרים, אחד בית ישראל, אחד בגאולה, אחד בזה, הולכים בתיילים. ואחרי זה חוזרים בשתיים וחצי, הייתי עומד כמו שוטר, כל יום הייתי צריך להגיע, 2:20 למעשה. לומדים מוסר 10 דקות, 2:30 תפילת מנחה. ואחרי זה יושבים ללמוד. היו לומדים. היו לומדים, חוזרים על הגמרא, יושב איזו שאלה, משהו, באים לשאול. אחרי השעה היו לומדים מלאכות. אחרי עוד שעה נתתי להם סדר שילמדו איזה מסכתות, בבקיאות. מסכתות הקטנות, כמו ברכות, ביצה, תענית, מגילה, מועד קטן, ועוד ראש השנה, יומה. למדו, ברוך השם, למדו כמה מסכתות. יום אחד בא אליי אחד התלמידים. זה לפני 40 וכמה שנים. אומר לי התלמיד הזה, אין לו קושייה על אברהם אבינו. למה אברהם אבינו עשה ככה וככה וככה בקיצור שאלות שהן חצי של כפירה. הייתי מתרץ לו, אבל זה הייתי רואה שהוא לא, עדיין הראש שלו לא במקום. טוב. אחרי שבוע, עוד שבוע, שבועיים, בא עוד פעם, הרב, תסביר לי מה זה, וזה היה אוהב לדבר. מה יצחק אבינו עשה, למה אלה עשה ככה, ולמה ככה, ולמה אהב את עשה, ולמה זה, והתחיל להתווכח, מתחיל. לא גומר, טוב. אמרתי, ריבונו של עולם, עלינו, אלוהי אברהם, עלינו, עלינו, פחד יצחק, עלינו. והנה, לא יודע, יעקב אבינו, התחיל עם יעקב. למה יעקב אבינו ככה עשה וזה, ולמה הוא נתן ליוסף כותרת פסים, ולמה עשה ככה, ולמה הוא שלח את יוסף לך ואשלחך עליהם, ועוד ועוד, יש שם קושיות על יעקב אבינו. אמרתי לו, גמרת את כל העולם, ואתה התחלת עם האבות הקדושים, לא עושה. טוב, אבל הגיעה כבר פרשת שמות. די, נגמר, אברהם יצחק יעקב, הלכו לעולמה. תתחיל לדבר, יום אחד בא, קושיות על הקדוש ברוך הוא. אמרתי, לא עד כאן, עד כאן. תשתוק ואל תדבר מילה, זה כבר כפירה. הלכתי לרב שלו, היה עליו השלום, הגאון רבי יהודה מעלה. היה איש צדיק וחסיד, קדוש ונורא. והיה גם מורה שלי, זכיתי ללמוד אצלו. אחר כך הייתי משגיח בישיבה. אמרתי לו, מה אני עושה עם הבחור הזה? אמר לי, הבחור הזה כופר, כופר, כופר. אני בוכה עליו כל לילה. כך אמר לי. כי אם הרב שלו אומר כך, מה אני אגיד? טוב, עבר שבוע, עוד פעם, הלכתי לראש הישיבה רבי יהודה צדקה עליו השלום, זכותו תגן עלינו. אמרתי לו הרב, תראה, אני לא רציתי לספר לרב, זה כבר כמה חודשים, אני סובל מאוד מהבחור הזה. הוא מקלקל את האחרים, מדבר על אברהם אבינו, על יצחק אבינו, על יעקב אבינו, עכשיו התחיל גם עם כלפי שמיים. מה אני אעשה? מה נעשה איתו? כי הוא מקלקל את האחרים, הוא אומר להם, אז הוא אומר להם, ככה הרב אמר, וככה זה, וככה מפרש על זה, והוא לא נכון, וזה כן נכון, וזהו. מעביר ביקורת, מה נעשה? ראה רבי יהודה צדקה שאין מוצא, תשמעו מה ענה לי. אמר לי, תגיד לי בן ציון, בחייך, אתה ניסית פעם אחת לשבת עליו בתענית? שתקתי.
איך אני אענה לרב שלי? אני אענה, אני רציתי להגיד לו, מה בגלל הגורם הזה, שור, נגח, אני צריך להתענות? הוא יעשה עבונות ואני עצום? שתקתי. שתקתי. אמרתי, הרב אמר, שמה באתי אליו לשמוע מה הוא יגיד? ובאמת הוא צודק. מי אני שלא אגיד שהוא צודק? אני לא באתי לאשר דברים של גדולים, אבל הנה, חיתן איש על הרוח, חמור או שור עושה, הוא מת או נשבע או נשבע, אין רואה. טוב, עברו כמה חודשים, נהיה שקט בשטח. נהיה שקט. מה, לא התחלתי, לא עקרתי אותו, לא זה, אבל הייתי מדבר איתו רגיל, אבל לא. והנה, היה אז מנהג בישיבה, שנהיג אותו ראש ישיבה עליו השלום, שמי שהיה לו אזכרה, אז אתם יודעים היום, אנשים, שם שיגעון, שאזכרה עושים סעודה, מביאים עוף, אוכלים, מי יודע אם זה קשר, לא קשר, נותנים ידיים, לא נותנים ידיים, מברכים, לא מברכים, מסכן המת, לא די לו העוונות שהוא עשה, עכשיו הם עושים עוד עוונות, מוסיפים לו על העוונות שלו בגללו. ואז מסכן, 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 מסכן. מה יהיה? אז מה עשה רבי יהודה צדקה? פעם אחת בא אליו אחד, יש לו אזכרה של המשפחה, רוצה תבוא, שהרב יבוא, ידבר שם דברי תורה. אמר לו, תשמע, מה אתה עושה? אמר לו, אזכרה, סעודה. אמר, תשמע, כמה סעודה עולה לך? אמר לו, איזה סכום. סכום, סכום רציני. אמר לו, תשמע, חבל על הכסף. אני מבטיח לך, גן עדן לאבא שלך. אתה תיקח שני בחורים, ייבחנו על מסכת שלמה, ילמדו אותה חודש שלם לעילוי נשמתו, ביום הפטירה תזמין את כל המשפחה, ואני אעשה להם מבחן, או איזה חכם אחר יבוא גם, שיעשה להם מבחן, ליד כולם, ואתה תגיד קדיש, ויחשב כאילו הנפטר הוא למד את המסכתות האלה, שתי מסכתות, שני בחורים. לא בסדר. עשה את זה. עשה את זה, והיה מביא שני בחורים. וכן כל פעם, מדי פעם בפעם. אז התחיל לרוץ הדבר הזה. התחיל לרוץ. נכנס התקן, וברוך השם, אז אני הייתי צריך מבונה להביא כל פעם איזה בחורים, מי בתור, הייתי רושם אותם, איזה מסכת אתה, איזה מסכת אתה, שניים שניים, באו אל נוח, שולח אותם לרב, ואז הם מגיעים. יום אחד, בא זה, הכופר, שהיה כופר, בא אומר לי הרב, אני חזרתי על מסכת מגילה, כולה, אני רוצה להיבחן. טוב, אתה, מה לך? אתה יש לך עסקים עם הרב אבינו, יצחק אבינו, לא גמרת, מה אתה? הוא אומר לו, הרב, אני רציני, הרב, אני אזכיר לי את זה. הרב, אני אזכיר לי, בבקשה. אני מוכן ללכת להיבחן. אז בדקתי אותו, ראיתי שזה באמת, יש בו הרבה תורה. טוב, בסדר, תלך עם עוד אחד. רבי יהודה צדקה, עליו השלום, חזר בלילה, ובמציאו, מה, אני ראיתי שבאו שני בחורים, אני רואה את זה, הכופר, מגיע יחד עם עוד אחד. אמרתי, מה קרה לבציאו, שלח לי את הכופר הזה היום? טוב, אני רואה, זה איש אחר, זה בחור אחר, זה איש חדש. אומר לי, חקרתי אותו והקשיתי לו קושיות ושאלות הכי קשות וגם ששייכות לאמונה, שלראות. והאיש ענה לי, הכל א' ב' מא' ועד ת'. מצאתי אותו כלי מחזיק ורחם. עמד ונשק אותי עד הראש. ואז תראו מכאן אדם איבד מוסר שאסור. אני הייתי מיואש ממנו, אומר לכם את האמת. אמרתי, לא שייך, לא רק זה, הוא יכול לקלקל אחרים. אבל הנה, אתה רואה שאסור להתייאש מאף אחד. אחר כך, ברוך השם, גדל, התחתן, הביא בנים, הבנים שלו בישיבות, היום כבר הבנים התחתנו. הוא רואה כבר דור שלישי. אז תארו לכם, אם חס ושלום, היה לי זרק החוצה,
זה נשמות. הבחורים האלה זה נשמות, אסור לזלזל בהם. אתה לא יכול לדעת מתי הפרי הזה יתבשל ולמה הביא אותו אליך, דווקא אליך, שאתה תטפל בו, שתחזק אותו. אז לכן אסור לדחות, איך הגמרא אומרת לעולם, סמות דוחה וימין מקרבת, לא כמו אלישע שדחפו לגחזי בשתי ידיו, ולא כמו רבי יהושע בן פרחיה שדחף את אותו האיש הנוצרי מחשבו בשתי ידיו. לא צריך סמות דוחה ימין מקרבת, תשאיר לו תמיד פתח שיש לו מקום לקבל. אותו הדבר לבחורים הצעירים של היום. היום יש המון פיתויים בחוץ, המון קלקולים. אנחנו צריכים להיות חזקים ועם סבלנות והרבה אהבה, לקרב אותם. לקרב אותם ולקרב אותם. ועל ידי זה בעזרת השם יהיו אילנות גדולים. אתם כולכם תזכו שהבנים שלכם ובני בניכם עד עולם יהיו עושים רצון השם, משמחים את הקדוש ברוך הוא. ובימיכם ובימינו תיוושע יהודה וישראל ישכון לבטח, ויבוא משיח צדקנו בנחת ולא בצער, ויציל אותנו הקדוש ברוך הוא מממשלת הזדון הזאת ומכל המגפות ומכל הצרות והייסורים, ונזכה לגאולה השלמה. רבותיי, יש בחוץ את הספרים, בבקשה. אלה ספרים מאוד חשובים שכדאי מאוד לעיין בהם, ללמוד בהם, ואנחנו רוצים להדפיס עוד, יש עוד ספרים בדרך. אז כשאתם עוזרים בקניית הספרים, אתם גורמים שיוצאו עוד ספרים. זה פירות ופרי פירות. אז חזקו ואמצו, יהיה השם עמכם, עלו והצליחו, תזכו. עוד פעם אני מברך אתכם, ברכו, לעד, שהבנים, עובדי הבנים, יהיו בני תורה, ויראה שמיים עובדי השם באמת כל ימי חייהם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, וכך נתבא להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר.